הנה. מבצע של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצע עד גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. גולן. מה העניינים? מה קורה? בסדר, דיברנו בפעם שעברה על הקמפיין של מטרנה עם האימהות, שנותנות עצות לאימהות שבדרך. זה מופיע על הקיר בעזריאלי שם. כן, כן, אבל היה גם חלק מהקמפיין הזה, היה תשדיר טלוויזיה, שבו באמת הם צילמו כמה אימהות, והשבוע עלה לרשת סרטון מחאתי, שמאוד מאוד דומה לאותו תשדיר של מטרנה, רק שבו כיכבו אימהות ממוצא אתיופי, שהחזיקו שלטים, את אותם שלטים שהחזיקו בסרט המקורי, רק עליהם היה כתוב, עדיף שיהיה לך ילד לבן, או את הילד שלך לא יצלמו לפרסומת, וכו' וכו'. הסרטון מחאתי שנסגר בכותרת, אל תיתנו לגזענות לעבור מסך, והסלוגן של מטרנה, שימו לב, הכי קרוב אלייך אימא, עבר אדפטציה לסלוגן הכי קרוב אלייך אימא אשכנזיה. יש? אבל פרסומות בארץ צריכות באמת, אתה יודע, יותר משינוי אחד הן צריכות לעבור איזשהו שינוי תפיסתי, ש... אתה יודע, דימויים האסתטיים חייבים להשתנות. אנשים שמים לב לפרסומות כמעט יותר ממה שהם שמים לב לתוכניות. הטלוויזיה שם כדי שכולנו נוכל לראות את עצמנו בתוכה, ולא ייתכן שיש כל כך הרבה סוגים של אנשים שלא רואים את עצמם בפרסומות. אז אני מעריך בעיקר את ההשקעה של מי שעומד מאחורי התשדיר המחאתי הזה, כי הם הלכו ממש וצילמו וערכו וסרט אמיתי, ממש פרסומת לכל דבר. וגם, כן. מה עם הפרסומת לסאוטר סאוטר, השוביניסטית שוביניסטית, בא לי להקיא להקיא? הופעה, הופעה, אישה, אישה, נשוי, נשוי. אישה, אישה, הופעה, הופעה, בעל, בעל, מפרצף, מפרצף. העובדה הזה תפס. אז מה אם זה תפס? אלוהים אדירים, אז מה אם זה תפס? גם תביא מישהו שישתין על המסך, זה יתפוס. תפסיק. הולך בעל עם אשתו. כבוד לאישה, תפסיק, אתה רואה את הכל בעיניים. נותנים לה כבוד, למה היא מלכה בבית כשהיא הופעה. מה אתה רוצה? נכנס זוג ללך לחנות למוצרי חשמל. נכנס זוג לחנות למוצרי חשמל. ואומר להם המוכר, אתם מחפשים תנור? תנור, תנור. אז כמובן האישה אומרת תנור, תנור, כי היא בזבזנית. הבעל אומר תנור, כי הוא קמצן. ואז הוא אומר את, לא יודע מה, הוא קמצן, סליחה, כי הוא המפרנס. הוא מרוויח את הכסף, בוודאי. שהיא מציעה. ואז אומרים, הוא פונה לאישה, המוכר אומר לה, תופעה? אז הוא אומר, אז הבעל אומר, אופה, כאילו הוא מקטר על האפייה שלו, ואז מסתכלת עליו במבט מרוגז, והוא כנראה מבין שאולי הוא לא יקבל סקס הלילה, והוא אומר, לא, לא, אופה. עכשיו, זה כל קלישאה, כל הקלישאות ביחד. שוביניסטית, עבר, עבר. טוב. אני רוצה לדבר על... אני, באופן אישי, ואך ורק אני, לא הייתי מרגיש בנוח לקנות מוצר שכך הוא מפרסם. אתה בולט, פרסומת בולטת, סתם, תן לי את הדקה האחרונה. יאללה, לך על זה, נו. אתר ההיכרויות ג'יידי התעלה בקמפיין חדש, שני סרטים שבשניהם מככב בחור, פעם אחת הוא בדייט עם מישהי ופעם באיזה פאב, פעם שנייה הוא בבדיקה אצל רופא, הקטע שבשני הסרטים יש לו בגב כנפיים של פרפר, שזה קצת עזוי אבל מאוד מצחיק ומיד מעביר את המסר, הבנתם? בדייט של בסרט עם הדייט הוא פוזל לכיוון המלצרית שחולפת על השולחן שלו. אז זה פסומת חדשה? כן, כן, זה עלה שבוע. היא מאוד יפה, היא באמת יפה בעיניי. כן, כי היא פשוטה. כן. ואז איכשהו מסתכל על המלצרית, אז הדייט שלו אומרת לו, אתה פרפר. כאילו עד עכשיו היא לא שמה לשום פרפר עם הכנפיים, ובסרט עם הרופא, שהוא קצת יותר מורכב מבחינת הטקסטים, מבחינתי גם בגלל זה פחות טוב, הרופא כאילו מאבחן אותו, שואל אותו שאלות, אתה שוכח שמות של בחורות, אתה ישן באלכסון, וכשהבחור שכמובן יושב עם הכנפיים של הפרפר עונה לו כן, אז הרופא אומר לו, אז אתה פרפר, קריינות, נמאס לך להיות פרפר, הגיע הזמן לקשר רציני, זה חמוד לאללה, זה כאילו כן, זה באמת משהו... כן, זהו, עוד משהו. אני יכול לתת... רק אני אגיד שבסרט עם הרופא, כמובן שיש את הכתובית, המציג אינו רופא. אז למה אין הלקוח אינו פרפר? זהו, לדעתי זה היה ממש מסט. מה רצית להגיד, טל, לסיום? משהו מוזר קורה בפרסומת שמשודרת ברדיו. פרסומת לפולצווגן, נדמה לי, שמתוארות מעלותיה של הרכב מתואר במהלותיה.
במעלותה, וזה באמת נשמע נהדר. זאת אומרת, הרכב נשמע מפתה ואיכותי וטוב וזה וזה וזה, או בשתי מילים, the car. עכשיו אתה אומר לך, what the fuck? באמת, the car זה כל אוטו. מה, איזה מין דרך כאילו להדיר את האוטו, פשוט לרגם את זה לאנגלי. אני חושב שכל הטקסט הזה הוא מלאכת מחשבת של קופי גאוני מהתחלה ועד הסוף, זה פרסומת בולטת. אתה מדבר באירוניה עכשיו? בכל הבליל הזה של התשדירי רדיו הצועקים והצעקנים וכולם על אותו שטנץ, ופתאום יש לך קריין רציני שנותן פה מניפסט של כל מה שפולקסווגן היו מאז ומעולם. תקשיב, אבל מה זה דקאר? זה טוב, כן? גם באמת, קובי מידן הוא הקריין, עושה את זה נהדר בצורה טובה, באמת. למעט, וזה לא אשמתו כמובן, זה מי שכתב את הטקסט, שאחרי שכבר פיארת את האוטו והפלטה בשבחיו. אתה משתקם בדקאר. כן. זה כמו שאני אגיד לך עכשיו, אתה יודע, איזה מאכל נהדר וזה, או בשתי מילים, the food. The food. בדיוק, זה מוריד את זה נורא. זה לגמור את זה בהכי אנטי קליימקס שיכול להיות. בשתי מילים דקאר, היה צריך להסתיים במילה אחת, פולסגן, כאילו לחזור. כן, הנה. בדיוק. אני אמסור לגדעון עמיחי את ההערה הזאת. אפשר לסכם כל פרסומת כך, אפשר לא להתחיל אותה מראש. אתה יודע, the insurance, the telephone. כן, זה בחירה מאוד מוזרה, אני מבין את הבולטות של זה, אבל זה בולט על דרך המוזרות. אפשר להבין, אל תהיה יכול להיות ציניים, זה כאילו העניין שבסוף אתה אומר, האוטו, אולי the car, אולי ההדגשה הייתה צריכה להיות על הדין. זה לא עניין של ההדגשה, זה עניין שכבר באמת גיריתם, ואז הורדתם. טוב, תודה רבה לך, גולן. יאללה, אנשים. ביי, גולן. דפינה. ביי, ביי. ביי.